Then I went again. Well, he said the spiritual dimension. The one who God was talking about. How precious somehow. I'm important in the world. So that became a family. Everyone else was astonished. An excerpt from the groundbreaking new film by Jewish Educational Media, A Glimpse Through the Veil, Wondrous Stories of the Rebbe. Rabbi Gimple Oremland grew up in Israel during the 1930s and 40s, where he served for 2 years as a personal attendant to Rabbi Avraham Yeshaya Karolitz, the Chazon Ish, and studied under Rabbi Yaakov Yisrael Kanievsky, the Stipler Gaon. In 1960, after living for 2 years in Brazil, he and his wife moved with their 3 children to southern New Jersey. In 1963, their son, Rabbi Yaakov Oremland, was 3.5 years old. In 1963, they're bringing me home at night, my grandparents, and it's pouring rain. One car cut off another car, so on and so forth. The car went flipping over. I went flying out of the car. I believe it was out of the windshield and ended up in a puddle face down. My grandmother also went flying out. She was badly hurt, and my step-grandfather, her husband, was killed on the spot. My grandmother, Lo Shalom, managed to roll over and to pull my head out of the water after some time. באתי לבית החולים, שאלתי ישר על בני, ונתנו לי להיכנס לחדר, אז הוא היה, הוא לא ראה, הוא היה עיוור ולא שמע, והיה לו brain damage, ירד לו דם מהמוח. ואי אפשר היה לעצור את זה. אז הרופא אמר, תחכה קצת עם הלוויה של האבא של אשתך, לאבא של הבן שלך, אם הוא יחזיק מעמד עוד כמה שעות זה יהיה הרבה. אז תעשה ביחד. וכמובן תרגישו איך שאני הרגשתי ואשתי. והיה יהודי אחד שהוא היה הנשיא של בית הכנסת, איפה שאני שימשתי גם רב. והוא אמר לי, אתה רוצה לשמוע בקולי? תתלפן לנבבת שרבה, אין לך יותר מה לעשות. אמרתי, מה אתה מלבל לי בראש עם הרבה? לי יש סטייפלר ויש לי חזוני, שמע אתה מדבר, אני לא מכיר. תעשה לי טובה, תתלפן לנבבת שרבה. הוא לא נתן לי מנוחה עד ששמעתי בקולו, והוא טלפן בשבילי, היה לו טלפון, ושמה זה היה, אני זוכר כמו עכשיו, 4:00 בבוקר. היה יהודי בשם חרדקוב, זכרונו לברכה, שהוא המזכיר של הרבי, והוא שמע את כל המעשייה ואמר לי, תחכה רגע, הוא צריך למסור לרבי. הרבי עוד היה בשעה הזו במשרד שלו. הוא בא בחזרה לטלפון ואמר לי, הרב אמר שתתלפן לו בעוד שעה. אז אני התחלתי להגיד, מה אתה מספר לי עוד שעה? עוד שעה הוא כבר לא יהיה בחיים. אז הוא מאוד התרגז אליי, הוא התחיל לצעוק עליי ואמר לי, במילים האלה, רביד, אוי בגלייבת את הדרם בזוג טלפוניר נשור הרב, ותורדסקין לימן, ‫מוס טלפוניר תראה, דפתי אני שטלפוניר. ‫אז אמרתי לו, אני אתלפן בעוד שעה. ‫אתם יכולים לתאר לכם, השעה עברה, ‫הילד בינתיים יחזיק מעמד. ‫ניגשתי לטלפון עם גלמן, ‫והוא שוב פעם טלפן בשבילי, ‫ואחד יעקב אמר לי, ‫רגע, הרבי רוצה לדבר איתך. והרבי אמר לי במילים האלה, דגזירה איז אובר, הגזירה עברה.
את הלוויית עשה שלך ישר של אבא של אשתך. זה שהרופאים אומרים שהילד גם כן לא יחיה, אז אני אומר לך שהגזרה עברה והילד יחיה בעזרת השם. To see the rest of this amazing story, watch A Glimpse Through the Veil, available now at gemstore.com.